עכשיו אל הכנסת, שם בצד יוצא דופן, החליט היועץ המשפטי של הכנסת שלא לאפשר לחברי הכנסת הערבים להניח הצעת חוק יסוד מדינת כל אזרחיה. הצעה ששוללת את קיומה של מדינת ישראל כמדינתו של העם היהודי. בנוסף, שר הביטחון ליברמן יוצא נגד חברי הכנסת מהמחנה הציוני, יש עתיד והמפלגות החרדיות, שמסרבים לחתום על הליך הדחתה של חברת הכנסת חנין זועבי. הנה. איך יכול להיות שהמחנה הציוני ויש עתיד לא תומכים בהדחה של חברת הכנסת זועבי? על מרץ אני בכלל לא מדברת, הם כבר מזמן עשו איחוד משפחות עם הרשימה המשותפת. אבל המחנה הציוני, זה שהיום כל אחד מהם, כמעט כולם, מנסים להוכיח כמה הם לא שמאלנים, תומכים בחנין זועבי, זו שקוראת לחיילי צהל רוצחים, הם תומכים בה? כן, הראל, אנחנו ככה, הצעת חוק יסוד הזאת של חברי הכנסת הערבים למדינת כל אזרחיה עברה מתחת לרדאר. טוב, זה בניגוד לחוק יסוד הכנסת. חוק יסוד הכנסת קובע שמדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, ואי אפשר לחתור תחת ההגדרה הזו. אבל לגבי חנין זועבי צריך לומר דבר כזה. באופן בסיסי, אני מתנגד להדחה של חבר כנסת שנבחר על ידי ציבור, היא נבחרת ציבור. הסיפור פה חוזר אחורה בזמן. הוא חוזר להחלטה של ועדת הבחירות, של שופט בית המשפט העליון, ברח לי עכשיו, שהחליטו בסופו של דבר לאפשר לחנין זועבי ולבלד לרוץ. מלכתחילה היה צריך לאסור על בלד לרוץ בכנסת. אך משעה שבלד רצה, המשחק הזה שבו אתה פוסל חבר כנסת שיש בו, שבחרו בו ציבור גדול, הוא מאוד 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 בעייתי, והוא נכון, והוא פותח פתח מסוכן. אני חושב שצריך, שוב, לחזור ליסודות הבסיסיים של חוק יסוד הכנסת, ובפעם הבאה, במערכת הבחירות הבאה, לא לעשות את ההנחה הזאת, ולהחליט שמפלגה שבה, שמתנגדת לקיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, לא יכולה לרוץ בכנסת, במקום ללכת אחר כך ולהחזיר את הסוסים לאורווה. עכשיו אתם רוצים לדחוק אותה מהכנסת, אחרי שהיא כבר נבחרה, אחרי שאנשים הלכו לקלפי והצביעו. למרות שהיא פועלת נגד מדינת ישראל, גם אם זה בהסתה, גם אם זה במשתי הטרור. הרי ברור לכם פה, סביב השולחן, שאין לי חיבה יתרה לגברת זועבי, לחברת הכנסת זועבי, אבל אני מקבל את העיקרון הדמוקרטי. חברת הכנסת זועבי נבחרה על ידי ציבור רחב, ויש להם 13 מנדטים לרשימה המשותפת. אני מכבד את ההכרעה של הציבור הערבי. אני חושב שמי שלא היה בסדר מלכתחילה, מי שפגע באמון של הציבור הישראלי, זה ועדת הבחירות, או לא ועדת הבחירות, בעצם בית המשפט העליון, שפסק שחנין זועבי וחברה למפלגת בלד, שזו מפלגה לאומנית ערבית, פן ערבית, יכולים לעוד בבחירות. מי שרוצה לעשות את התיקון עושים לפני הריצה לכנסת ולא אחרי.